ריקלין, נתחיל איתך, אתה מביא לנו כותרת הערב, השר ארדן מתבטא בנושא ההדלפות מהמשטרה. כן, השר ארדן מדבר בכינוס פוליטי לפני מספר דקות ביישוב בני דרום, שנמצא ליד ניר גלים, ליד אשדוד, ואומר בצורה מאוד ברורה, אמירה חשובה, כנגד ליאור חורב, ואומר לא ראוי שהמשטרה תעסיק כזה אדם, זה שערוריה, העסקה של האדם הזה, האדם שלא הופיע בעצמו בטופס של המכרז שהוא ניגש, האדם שמרשה לעצמו תוך כדי עבודה לתקוף אישים פוליטיים, כאילו הוא אדם חופשי, גלעד ארדן באמירה חשובה וראויה, נראה אם המשטרה תקשיב למה שהשר הממונה אומר ותסיק את המסקנות. אמירה שבאה כן. 3 ימים אחרי. כן, וזו אמירה שמן הסתם... טוב מאוחר, מאשר לעולם לא. לא, הוא עשה, זה חשוב. אבל ניחה, זה בסדר.